בספר שיחות הר"ן כותב רבי נתן שיחה שהייתה לו עם רבנו, שבו רבנו אמר לרבי נתן שאדם צריך שיהיה לו אמונה, וגער רבנו ברבי נתן ואמר, וגם אתה צריך, במה אתה צריך להאמין? לא רק בקדוש ברוך הוא, אתה גם צריך להאמין בעצמך. אומר רבי נתן שרבנו הוכיח אותו על כך שאין לו מספיק אמונה בעצמו. ומכאן כתב רבי נתן כמה וכמה חידושי תורה נפלאים מאוד בספר ליקוטי הלכות על גודל העניין שיהודי צריך להאמין שיש לו כוח גדול מאוד בשמיים, ולא משנה איפה האדם נמצא, אלא בכל מקום שאדם נמצא, בין אם הוא בעלייה, בין בירידה, בין בגילוי, בין בהסתרה, בין בהרחבה, בין בצמצום, צריך האדם לדעת שמצד הנשמה האלוקית שיש בתוכנו, אנחנו יכולים לפעול פעולות מאוד גדולות גם בימים שאנחנו נמצאים בהסתרה ובקטנות. ומה האדם יכול לפעול במזמור אחד תהילים, מה האדם יכול לפעול בהירור תשובה, בדיבור של תשובה, באיזה מצווה, בצדקה, אדם הולך לבית כנסת. כל הדברים האלה, אומר רבי נתן, בגלל שאנחנו נמצאים בהסתרת פנים כל כך גדולה, ובעולם כל כך אחור וכל כך מבלבל, לכן אדרבה, הקדוש ברוך הוא שיודע את זה, כמה חביבה כל תנועה, כל פעולה וכל התעוררות של אדם אצל הקדוש ברוך הוא. לכן כל מה שעלינו לעשות זה גם בזמני הקטנות תמיד לזכור, אנחנו חשובים, אהובים וקרובים לקדוש ברוך הוא, ובכל מילה של התעוררות, בכל פעולה של התעוררות, אנחנו פועלים הרבה מאוד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.